שונה. כי כשאתה מדבר איתו, אתה אף פעם לא אומר באינטונציה הנכונה את המילים הלא נכונות שבחרת. והעיניים מסתכלות למיליון כיוונים ואף אחד מהם לא מתאים. הידיים שלך הן זזות לא נכון. לא זזות לא נכון? כי הוא מעוניין, אבל כנראה לא מעוניין, אבל כנראה שונא אותך ורק מגיב בנימוס, כי הצחוק שלך מלאכותי מדי, חזק מדי, חש מדי, די! רגע. לא, זה לא עובד. הוא שונה, אבל לא באמת. כי כבר בכיתה ג' למדת שהצחוק שלך נשמע קצת פחות מביך כשהוא לא נשמע, ושאתה זז מצד לצד לפעמים, באופן שגורם לך לראות לא יציב. אתה הולך כמו בחורה, והפה שלך מלא שטויות, חונקות פרטיות, ממלאות הרעות, ומצפות לך עם כל הזוויות שמעיניים מסתכלות לך, כי יש לך בעיות, תפסיקו, לא מסתכלים, פשוט לשתוק. רגע. זה לא זה. אני זוכר את הפעם הראשונה שאמרו לי שאני מדבר לאט. עד אז חשבתי שכבר לא שמים לב. שהשתפרתי מאז כיתה ג'. הנה שוב אני טועה. ואחר כך טועים למה אני לא מדבר הרבה, או מדבר לאט. כי באמת, איזה פעל זה שלוקח לי זמן לחשב לא נכון כל תנועה, כל משפט, כל גל קוד שמהדהד ברחבי החלל, קופץ מאוזן לאוזן שפטת וחוזר אליי כמו סטירה לפרצוף. פרצוף שכרגיל מלא בשטויות. הרבה שטויות. רגע, אולי... לפעמים אפילו להגיד שלום למישהו שאני מכיר, אבל לא לגמרי, זה מסובך, כי הרי אם אני אומר שלום, אז הוא יישמע חזק חלש, והיד שלי תנופף בדרך הזו שהיא לא באמת נפנוף, אבל אם לא אגיד שלום, אז יראה כאילו יש לי איזו בעיה עם האדם ששם לב שהפניתי את מבטים ממנו ברגע שהוא יסתכל עליי, כי כרגיל העיניים שלי לא מסתכלות נכון, והגוף שלי לא זז נכון, והפה שלי מלא שטויות. רגע, זה אף פעם לא יוצא נכון. אז הוא לא שונה. כי תמיד אצטרך לסנן את כל המחשבות שטומטמות והחסרות האלה שיש לי בראש. שלא תדעו, יש לי הרבה מחשבות כאלה. לדוגמה, לפעמים אני ממש אוהב טיילור סוויפט. ואני חושב שענפי ספורט מקצועיים הם בזבוז זמן של האנושות. ואני אף פעם לא בטוח מעצב העיניים שלי, זה כחול ירוק חום, אבל כחול ירוק וחום זה בערך כל צבע שלי לעיניים. וגם אני חושב שהפיג'מות נלסו אחרי העונה הרביעית, אבל לא בגלל שדני הצטרפה, הם פשוט נהיו פחות טובים. ולפעמים אני רואה איזה בורג תקוע באיזה פינה, ואני חושב שזה משהו ממש משתמש עכשיו, כי חסר איזה בורג באיזה מכונה. צחוק כזה כנראה לא מושלם.